דבר שמאוד מתחדש לי בזמן האחרון זה העניין של שיקוף. הרבה פעמים אנחנו רואים אצל בן אדם אחר איזשהו משהו שזה בעצם מפריע לנו, ואנחנו תמיד שמים את האצבע על הבן אדם השני, שהוא אשם, שהוא גורם לי להרגיש ככה, אבל בעצם כל העניין הוא פה שזה קיים אצלנו בתוך הנפש. כשאני רואה למשל מישהו שגורם לי לאיזו תחושה מסוימת, זאת אומרת שהתחושה הזאת קיימת בי. אנחנו יודעים מלפני 200 ומשהו שנים היה את הבעל שם טוב, שהבעל שם טוב גילה לנו את עניין של האפקט של המראות, שכל מה שאני רואה במישהו אחר, אם אני רואה פגם במישהו אחר, זאת אומרת שהפגם הזה קיים בתוכי. והאנשים מבחוץ בעצם הם מטפלים הכי טובים שלנו, שהם יכולים בעצם לעזור לנו לראות את כל הנגעים שלנו, את כל המקומות שקשה לנו, אנחנו רואים בהם, ועל ידי זה אנחנו יכולים בעצם לטפל בעצמנו. אז בפעם הבאה שאנחנו מסתכלים על מישהו שמפריע לנו, או משהו שמפריע לנו במישהו, אז קודם כדאי להסתכל בתוכנו, בתוך עצמנו, איפה המקום הזה נמצא אצלנו בנפש. למה זה מעורר אצלי את המקום הזה? כי שם בעצם נמצאת התשובה, וברגע שבן אדם מסיר את המקום הזה ומבין מאיפה זה מגיע אליו, אז ככה הוא משתחרר מזה, שזה דבר אדיר ונפלא. וברגע שמשתחררים מזה, זו תחושה נהדרת. זה כמו כאילו שידוע שהנשמה נמצאת בתוך הגוף, שהיא נמצאת, זה כמו שהיא כלואה בתוך מאסר הגוף. אבל ברגע שמשחררים את כל המקומות האלו, אז פתאום משהו נפתח, ומתחילים לראות קצת יותר גבוה, לראות את הדברים בצורה אחרת, ממקום הרבה יותר גבוה, לא ממקום נמוך, לא ממקום שעשו לי, אלא ממקום יותר מתבונן פנימה, לראות באמת איפה זה נמצא אצלי. האנשים מסביבנו הם המטפלים הכי טובים שלנו, שזה דבר אדיר, זה מתנה נפלאה למי שבאמת מסתכל על זה בצורה כזאת ומבין את זה. אז בהצלחה.